ציפורי לילה מתרוננות עם גיל חובב. שלום ולילה טוב לכולנו, אנחנו בציפורי לילה מתרוננות, תוכנית אחרונה. הגענו לאות טף, אני גיל חובב, אתם, אני מקווה, לא נרטבתם בגשם. אנחנו שומעים שירים עבריים ששווה להאזין למילותיהם היפות. ובאות טף יכולנו לדבר על התנך, יכולנו לדבר על תאווה, יכולנו לדבר על תקווה. אבל כיוון שאנחנו בתוכנית אחרונה, מן הדין שנאמר תודה לכל כך הרבה אנשים. אז בואו נדבר על תודה. השעות הכי נאות, על הימים, על הלילות, החגיגות הכי גדולות. הכל היה פה מסיבה, כן פה מסיבה, תודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לריקי גל, עומדת בסמלה ורודה, אני זוכר באיזשהו פסטיבל זמר שנועד לשלוח שירים לאירוויזיון, ושר השיר שהוא פחות ריקי גלי מן המקובל, אבל עכשיו יש לנו אורח נכבד ואהוב, שלום לדן אלמגור. שלום גיל. אנחנו צריכים להגיד לך הרבה מאוד תודה רבה על שהארת את אוזנינו בנאמנות במשך 22 תוכניות. וסיפרת לנו על זמר עברי, ואנחנו צריכים להגיד לך גם מזל טוב, משום שאוטוטו יוצא ספר ראשון שלך. נכון, לא יאמן, ספר הפזמונים הראשון, הצ'ופציק של הקומקום, כשם המערכון שלי. איך זה ספר ראשון? זה נראה כאילו שהוצאת כבר 2000. נכון, אבל פשוט כל הזמן לא היה לי זמן, אני כתבתי פזמונים, אז לא היה זמן להוציא ספר. סוף סוף אמרתי, זהו סטופ, 300 שירים מכל התקופות, עם הסיפורים, עם ציורים, קריקטורות של טובי הקריקטוריסטים שאהבתי, מנחום גוטמן ואריה נבון וזאב יוסי שטרן ושמולי קץ וכדומה מהיות, זה יצא תוך החודש הקרוב, אז באמת גם תודה לך שאתה מזכיר את זה. בכבוד, זה כבוד בשבילי. אני רוצה להתחיל בשאלה קצת מטומטמת. כן. מה לעשות, כשמדברים איתי צריך להיחשף לזה. כן. תנסה להסביר לי מאיפה הזיקה הזאת לזמר עברי שיש אצלך. זאת אומרת, איך זה נווט בך? באמת כל כך הרבה כתבת, כל כך הרבה חרזת,
מאיפה המעיין הזה, המבוע? אני בעצם שייך לדור הרדיו. כי נולדתי ב-35. הרדיו נולד שנה אחריי, דרך אגב. כל ירושלים נולד ב-36, כשאני נולדתי לעולם בלי רדיו. כמו שהיום אומרים, עוד לא הייתה טלוויזיה. ואני, כמובן, בנעוריי, אהבתי מאוד לשמוע רדיו. זה היה כל עולמי. הייתי יושב, שומע תסקיטים ומחזות שלא ידעתי ולא הכרתי, אבל הייתי כבר, וברחובות לא היה אולם תיאטרון ראוי לשמוע, אז להקות התיאטרון הגיעו לעתים מאוד רחוקות. אז הייתי יושב מאזין לתסקית, והייתי בונה לי את התפורה, מדמיין לי את השחקנים, מביים את ההצגה, זה היה בתחום הזה של התיאטרון. מצד שני, הייתה תוכנית מיתולוגית, כל יום שבת בצהריים, 12:30, תוכנית כבקשתך לשירים עבריים. שלום ילדים, כאן רותי המדברת עליכם, זה הייתה רות שפירה סמילן, ושם שידרו את השירים הישנים. לא היה, בכל ישראל הייתה תקליטייה קטנה מאוד, סרטייה קטנטונת, שידרו כמעט אותה, היה להם נדמה לי 30 שירים, ושידרו אותם במחזוריות, כל שבת כזה, עם דרישות שלום וברכות לילדים ליום הולדת. וכך שמעתי לראשונה, בעיקר את השירים, נניח היה התוכנית שנקרא לילה לא באולפן, הקברט האגדי הקטן הזה, אבל הייתה שם שושנה דמרי ואלתרמן ווילנסקי ואחרים, וקלטתי את השירים האלה, וכמובן מיד אהבתי אותם מאוד. אבא שלי היה חורז חרוזים, ככה לענתו, הוא היה אגרונום, פועל חקלאי, אבל היה כותב לי כל מיני פזמונים שאותם אני הייתי קורא, אמנם בשמו בהתחלה, בכל קבלת שבת בבית הספר, ביום שישי בבוקר, עם קופסת קרן קיימת לפניי. ויום אחד הוא היה עייף, הוא אמר, אתה יודע מה, אתה כבר יכול להתחיל לכתוב בעצמך, הייתי בן 9, אז ניסיתי וראיתי פתאום שזה הולך, אז זה יחד עם השירים, כלומר, באמת הרבה מאוד פזמונים כתבתי עם גדולי המלחינים, אבל הם לא ידעו מזה. כי לקחתי את השירים של ארגוב, של וילנסקי, של דוד זהבי, של הצ'יזבטון והחישטרון, כתבתי להם פזמונים לבית הספר, ורק כשגדלתי בגיל 16, נדמה לי, זכיתי לזה שסוף סוף גם הם יכתבו וילחינו טקסט שלי. אתה זוכר את החרוזים הראשונים שלך? כן. איזה שיר קדמון של דן אלמגור? כן, זה לא יאומן, זה לא יאומן, כי באמת, אני, היו עיתוני ילדים אז, היו בעצם עיתון אחד היה, הם כולם היו מסונפים לעיתונים של המבוגרים, הפוליטיים. היה על המשמר, משמר עוד היה משמר לילדים, לבוקר היה בוקר לילדים, דבר היה דבר לילדים. ואני לראשונה ביקשתי, בבית אצלנו לא, אנחנו אפילו התחלקנו בעיתון דבר עם החנווני שלנו, שהיה באותו בניין, כי הכסף היה באמת מצומצם בבית, ולקנות עיתון יומי, יום יום זה היה הרבה. אז החנווני היה מקבל, אדון שולרר יקן נחמד, הוא פתח את החנות כבר ב-5. אז ב-6:30 נגיד הגיע עיתון דבר, הוא קרא את זה עד 7, ב-7 הייתי יורד אליו, לוקח את העיתון, ואביו והוא התחלקו. ואז גם חלמתי שאני אוכל לקרוא עיתון ילדים. דבר לילדים לא היה בהישג יד, אבל בחג הפסח, כשהייתי בן 9, זכיתי באפיקומן, ואז נשאר, מה אתה רוצה? זה, אז לא היה אופניים, או טיול לחוץ לארץ, או טרקטורון, אמרתי, אני רוצה מנוי על עיתון ילדים, והלכתי עם אבא שלי למרכז המושבה, רחובות, שם הייתה חנות של סחרו, שמכרו את העיתונים, וקניתי, אני חושב, בחצי גרוש אולי, את הבוקר לילדים הראשון. קניתי את הבוקר לילדים, והייתי נורא נרגש, ובעמוד האחרון היה מה שאנחנו קוראים היום קומיקס, זאת אומרת, היה רצועת קומיקס טריפ כזאת, והיה כתוב דני ונבחני, היה שם איזה מדור שהם לקחו מאמריקה ילד וכלב שמסתובבים, והילדים היו צריכים בעצם לכתוב, או העורך היה צריך לכתוב חרוזים, כמו שעשתה לאה גולדבר עם אורי מורי, עם אריה נבון בדבר לילדים. ואני ראיתי את זה, והיה כתוב, כנראה שהעורך באותו שבוע לא היה לו זמן, אז הוא אמר, ילדים תכתבו חרוזים. אז אני אמרתי לאבא שלי, בוא ננסה. אז אבא שלי אמר, אתה כבר עייף, אני אכתוב. והוא באמת כתב בסגנון ילג כזה, כן? דני ונבחני צהלו ושמחו, כי ראו כבשים רואות באחו, ומי זה לצונו כך יעס בכעס, ממש חרוזי תקופת ההשכלה. ואני, הילד, הוא אמר, שלחתי את זה בשמי שלי, שזה היה עבירה נוראה, דן אלבלינגר, בן 8:30 או 9, להבוקר לילדים, ולהפתעת הרבה זה נתפס. וזה היו בעצם החרוזים הראשונים שלי, שלא היו שלי. אבל אז, אבי אברדאי, אתה מבוגר, תתחיל לכתוב לבד, ומאז אני כותב לבד. אני כבר רואה ששערוריות המלאג הן לא דבר מודרני עכשיו, זה של פעם. תגיד, אני לא אשאל אותך כמובן על השיר כשאת אומרת לא, ועל משמעויותיו, כי זה באמת נתחן, חזור ותחון, אבל זה כן מעלה סוגיה מעניינת. הרי אתה עדכנת את השיר הזה, וכתבת לו, בית
שמתקן את הרושם. כן. אז קודם שאגב, כל כמה פמיניסטיות ממך. כועסות עליי בגלל השיר הזה. בוא אומרות, נכעיס אותן. למה? כן. רגע, אני כן. רוצה להכעיס אותן, ואני רוצה שתשיר יחד איתי את הבית, קודם כל ככה, כדי שידעו. כן. הנה, התפסתי לך את המילים, ויש גם לי. אנחנו נעשה 3-4 ונעשה 3. איפה הפסנתרן? אין לנו כאן. אין פסנתרן, זה הקפלה. 3-4 ו. כשהיא אומרת לו, לזה היא מתכוונת, לזה היא מתכוונת, כשהיא אומרת לו, לכן הלא של הסופי מוחלט, כי היא קובעת לו שום בית משפט, אז אל תהיה לי תרנגול, ואל תהיה חכם גדול, היא לא אומרת. מזת כן אולי או בו כשהיא אומרת לו היא מתכוונת לו אז זהו, אז אמרו לי שזה כאילו לקחתי את ההומור מהשיר הקודם, והאמת היא שהשיר הקודם באמת היה תמים מאוד, ובשעתו הוא שר, ואף אחד לא חשב שיום אחד הוא יצוטט בפסקי הדין של המחוזי והעליון, ובאונס קבוצתי וכדומה. אבל ברגע שנודע לי, וכמובן קראתי, כולם ידעו את זה, שהשיר הזה שימש בידי עורכי הדין, שבעצם חילצו, נשיא בית המשפט המחוזי בחיפה היה מי שהיום הוא מבקר המדינה, והוא בעצם זיקה את הבחורים, כי אמרתי לא, והעורך דין שלהם אמר, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? מכירה את השיר הזה. זה היה מדהים, ואחר כך זה הגיע למישאל חשין בית המשפט העליון, וגם הוא הביע התפעלות מההומור בשיר, אבל גם הוא אימץ את התוכן הזה. אמרתי, רגע, מה קורה כאן? אני, השיר באמת התמים שלי, שמדבר על חיזור הכי פשוט, בגיל הכי צעיר, שימש, ואז באמת כתבתי את השיר הזה, את הבית הזה, שאומר, כשהיא אומרת לא, היא מתכוונת לא. יש לי שתי בנות, יש לי 3 נכדות, אני פמיניסט, גם הנכד שלי כבר פמיניסט, וזה פשוט הרגיז אותי. אבל המדהים באמת בעניין הזה היה שאני קראתי לראשונה את השיר, אני חושב זה היה בקבוצת כנרת של נומי שמר, היה לי איזה מופע, ואני אז לראשונה הבאתי את הבית הזה. ניגש אליי בהפסקה לשפת הבמה, ניגש איזה גבר, אחד המאזינים, ואומר, תראה, אני קיבוצניק, אבל אני גם שופט מחוזי. והוא אומר, אין לך מושג כמה פעמים עורכי דין. שולפים את השיר שלך כשיש משפטים על אונס, על התעללות בילדים, בילדות, בנשים, ותן לי את הבית הזה, אני מחלק אותו, אולי הוא עשה מעשה שאסור לעשות, אני מחלק אותו לכל חבריי, כולם יחזיקו את זה במגירה. ובאמת שמעתי אחר כך שנים אחרי זה, שבכמה משפטים כאלה, שזה עורך דין קפץ עם השיר שלי, השופט אמר, רגע, איפה המגירה? איפה המגירה? וחתך אותו. לפחות זה גורם לי נחת. אני אשאל אותך על עוד שירים שאתה שינית, אבל לפני זה אנחנו נאזין לשיר אחד שלך. אין לך זכות להתנגד, אני בוחר את השירים, אני יודע שאתה אמרת לי, תשמע מטעמי אתיקה, אולי כן נשמיע שירים שלי, לא נשמיע שירים שלי, אני רוצה להשמיע, בוא נשמע את בצל ירוק, שרים את ונצואל. וואו. שוקו ותלבוש טנקליק עוד בננה מפססות עם כל מניאנה בג'ונגל בין עצי הקוקוס פשוט על פני האורינוקו המשתפך לאמזונס שנה חשי האנקונדה כ12.5 מטר עם שתי שיניים ארוכות מתים מזה? תוך 2 דקות אם כך אולי תפרח לצ'ילי ונצואלה, ונצואלה אני מי לי צ'ילי מילי ונצואלה, ונצואלה ונצואלה אין דומה לה, עולה פם פרם פם איי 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 שכן חינות אוניברסיטה והן בגן של הפקולטה ושם נראה בדרך כלל אם כך אולי נברח לצ'ילי ונצואלה, ונצואלה אני אם אין לי צ'ילי מילי ונצואלה, ונצואלה ונצואלה אין דומה לה עולה פם פרם פם איי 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 עצי קפה ואבוקדו מכלון זהב ואלדורדו זורד הנף וקריפיטיו ואין מיסים ובפיציטיו ושם עניין
ים הרי וולקנו פותחת לבה בגלים מתים מזה? לא רק ניצלים אם כך נברח לפתח תקווה ונצואלה, ונצואלה אני רוצה לפתח תקווה ונצואלה, ונצואלה ונצואלה, אין לו מלח, עולה פם פרם פם איי אכן איי. אז בשיר הזה, כידוע לנו, יש טעות גיאוגרפית איומה. לא רק טעות גיאוגרפית, גם טעות זיאולוגית. כי שהתבררה לי רק לפני כמה שנים. אני יודע על האורינוקו. נכון, כולם כמובן יודעים היום, האורינוקו לא משתפך לאמזונס, אלא הוא, היום אומרים, נשות על פני האורינוקו, הוא נטייל באמזונס. טעות שלי שהכשלתי פקולטה שלמה במבחן, היה להם מורה ממזר, ששמע את השיר מצד הפזמונים, ואמר, אנו נראה, וגם הם שמעו את השיר מצד הפזמונים, וכך כולם נכשלו. אבל, לפני כשלוש או ארבע שנים, הופענו באיזה מקום, והיה שם איזה, ניגש אליי בן אדם ממבטא דרום אמריקאי, ואומר, ונצואלה, זה לא רק העניין הזה של אורינוקו. אני וטרינר. נחשי האנקונדה כ-12 וחצי מטר עם שתי שיניים ארוכות מתים מזה תוך שתי דקות, זה לא נכון, כי האנקונדה לא מקיש. הוא חונק. הוא חונק. אז נכון, אז הנה גם את זה, גם את זה. ויש אולי עוד זווית קטנה בשיר הזה, בעצם הוא נולד גם זה, אולי כבר יודעים מסיפורי הטריוויה. אני אז, בכיתה הייתה נערה נחמדה, סטודנטי, למדנו בירושלים, בגבעת רם, בשם אלה, ואני ניסיתי למשוך את תשומת ליבה, זה לא כל כך הצליח לי, ואז כשבאו וילנסקי וזה, אמר, בוא נכתוב שיר על כל ארצות דרום אמריקה, אמרתי, נכתוב, ונצואלה, ונצואלה, אז אולי תשים לב. היא שמה לב, כי אנחנו כבר 52 שנים נשואים, אז הנה שיר, שיר שעשה היסטוריה, לא רק ירושלים של זהב. לא רק, אז אני צריך לשאול אותך כיוצר באמת, מה גישתך לשינוי שירים? כי יש כאלה הרי הטוענים שהשיר הוא מסוטט באבן וזהו. והנה אתה אומר, לא, נשנה פה, נשנה שם, נעשה את זה לפי התקופה, נעשה את זה לפי הצורך. זה לגיטימי לך? כן, אני גם ידוע בברנג'ה. כי אני חושב, כאדם הגמיש ביותר בדברים האלה, גם בחזרות או מה לפעמים, איזה שחקן או שחקנית זמרת, אומר, בוא ננסה, נשנה את זה ככה. אם זה סביר, אם זה לא עילג, אני אומר, למה לא נחמד? אם זה נראה לכם יותר, אם זה מתאים לשיר. ואני גם, בסך הכל, על כל האומנות כולה, אני עכשיו הולך לחלונות גבוהים, כולה, בין אם זה שייקספיר, אם זה הציירים הכי גדולים, הם לקחו תמיד מקודמיהם, מהדרמה היוונית והלטינית וכולו וכולו וכולו, כולנו יודעים את הסיפור. עכשיו, מה שגם אני עשיתי הרבה מאוד פעמים, גם בתרגומים שלי אגב, הרבה מאוד מהתרגומים, שתרגמתי את ברסנס ואת ז'אק ברל וכדומה, אני לא תמיד מתרגם בי מדויק, כי התרגום שלי הוא לאוזן, לשמיעה. אני אומר, אם אדם הוציא ספר, שם אפשר לקרוא ואפשר למטה הערה, להגיד, זה שורש השחוק הוא שכך וכך. ששומעים צריך להבין מיד, אז אני אומר שלעצמי, תביא את הצמר, אפילו היוצר של זה, צרפתי נחמד מאוד, בן 92, שקיבל לאחרונה רק את התרגום של רובר מרסי שמו, אז הוא שלח לי ואומר, תשמע, אני מאמץ, אני מתרגם את השיר שלך לצרפתית, כי הוא הרבה יותר מובן ממה שאני כתבתי, וגם זה נורא נחמד, כי מישהו הביא לו את השיר הזה, איזה חבר שלו, עכשיו, הוא בן 92, הביא לו את השיר, את הביצוע הנפלא של חווה אלברשטיין, בשנות ה-70, והוא שמע את זה נורא, והוא אומר, אני בדק וקרא עליה בוויקיפדיה, איש רציני, גם בגילו המופלג, והוא נמרץ מאוד, והוא אומר, גיליתי קודם כל שהשיר נולד באותה שנה שנולדה מדם אלברשטיין, הגברת חווה ב-46, היא לא מכחישה את זה. ואז הוא אמר לי גם באמת מבחינת השיר, הוא אמר, אני רוצה שתהיו חברים שלי, תכתבו לי, רק תזדרזו, כי אני בן 92. אבל אני מתכתב, ואנחנו גם חווה וגם אני מתכתבים איתו לעתים קרובות. אז הנה, גם כאן הרשיתי לעצמי ממש כמחצית מהשיר, לכתוב, כי היה שם, אנחנו לא כל כך חזקים במיתולוגיה היוונית והרומית, ואני תמיד מעביר את זה לדברים שהקהל יבין את הרעיון של החומה באמצע העיר, והאישה עם הפלך, מין פנלופה כזאת שיושבת. אז לכן, אני מרשה לעצמי גם כשאני מתרגם אחרים, וגם כשאני כותב פרודיות על אחרים, שזה גם זה כמובן ענף מקובל, אבל גם כשאני לפעמים לוקח שיר שלי ישן מאוד, ואני מרענן אותו, כך גם בתיאטרון, כך גם בזה. וזה נראה לי מאוד, אני רק בחודשים האחרונים, בעצם, כמו שאתה הזכרת רגע, את נניח כשאת אומרת לא, שהוספתי בית נוסף, הוספתי בתים נוספים, או שיניתי בתים, בכמה וכמה פזמונים מוכרים שלי, חלקם לתאר,
לתוכניות סטיריות האקטואליות, חלקם מבני שהרגשתי שיש צורך. אני עכשיו בדיוק כינסתי את כל מתוך 2,000 שירים, את 300 השירים לספר, והיו הרבה שירים שמצאו חן בעיניי, אבל אמרתי, הבית, אנחנו קצת יותר מדי ציוני, יותר מדי, היום אני קצת אחר. אז הרשיתי לעצמי, אולי נביא דוגמה מאוד מאוד בולטת, אם אתה רוצה. אז כאן נכנסת לתמונה, פתאום גיבורה מפתיעה, דנה אינטרנשיונל. נכון. יושב דן אלמגור בביתו, הוא מקבל טלפון. דן ודנה. דן ודנה, כן. אז מה בדיוק קרה שם? תראה, זה באמת, אני מוכרח להגיד שהדהים אותי, כי אני מקבל, אני מעולם לא דיברתי עם דנה, ופתאום אני מקבל טלפון, שלום, כאן ודנה אינטרנשיונל, בתחילה חשבתי שטוב יצפיר, אתה יודע, אחת הבטיחות הרגילות, ואז לא, היא מדברת נורא נחמד, ואומרת, שמה, אני מאוד מאוד אוהבת את השיר שלך על הרצל, עם הזקן השחור שיושב וחולם על מדינת היהודים, שזה בעצם שיר שאתה יודע, מהשירים המגויסים, שהוזמנו על ידי אברום בורג, שהיה יושב ראש הנהלת הסוכנות, ליובל ה-80 של הנהלה הציונית, אני כתבתי אותו על הרצל, מלצת, גם אני ציוני, שלמה ארצי הלחין ושר עם חנן יובל, והיא אומרת, אני מאוד אוהבת את השיר הזה, אבל, אתה יודע, הסוף הוא קצת, היום המדינה לא מה שהייתה פעם, ומה שהרצל חלם, הרצל דווקא חלם על ארץ שתהיה, שכולם יהיו שווים בה, ולא יהיה בה אפליה של האחר, של החלש וכדומה, אולי אתה יכול, אומרת לי דנה, לשנות את הבית האחרון, ואז אני אהיה מוכנה להקליט את השיר. נו, זה אתגר שאי אפשר לעמוד בפניו, נכון? וזה גם כמובן מאוד מאוד פיקנטי. ואז באמת לקחתי את השיר, אנחנו לא נשמע אותו, נכון? כרגע, אבל אני אזכיר הכול. אתה תקרא לנו את הגרסה. אני אקרא את הגרסה. אולי קטע מהגרסה הקודמת שהזכרו, כי אני חושב שרבים זוכרים. זה התחיל מאוד מאוד בלדה הציונית, בחדרו הקטן במלון הישן, ישב גבר הדור שחור שיער וזקן, חטב עלי דף רעיון מטורף, מדינת היהודים קום תקום. והרבה אנשים חכמים, אז נתנו בו מבט שכולו רחמים, מין מבט שכזה אומר, הוא הוזה, הוא חולם, לא יוצא מזה כלום. הם אמרו, זו אגדה, הוא חולם שלא נדע, אם נרצה או לא נרצה, כלום מזה כבר לא יצא. אבל הוא אמר, אני, תסלחו לי, ציוני, זה אולי לא הגיוני, אבל זה מה שאני. וכדומה וכדומה בתים שבאו לארץ ובנו והגשימו את חלומו. ופתאום גמרתי את השיר הזה, היום הלו יש גם גרפיטי בכל הרחובות, אתה ודאי זוכר, רואים את הרצל וכתוב, לא רוצים, לא צריך. כן. אז זהו, ברוח זאת, כתבתי עכשיו את הבית החדש, בקרוב אולי זה ילך לאירוויזיון, מי יודע. והיום על ענן, ברחף ולבן, הוא יושב ורואה מה קורה לנו כאן. הזקן השחור קצת הלבין כמובן, ועיניו השחורות עצובות. מה קרה, הוא שואל לאותו החלום, על חברה נאורה ואוהבת שלום, שכולם בה שווים בזכויות וחובות, ורגישים לחלש, לאחר. הוא למעלה שם זוכר ולא פעם מהרהר, מה קרה לאגדה, היא נראית שלא נדע. גם אני מביט סביבי ובעצם מהרהר, זה לא מה שהוא רצה, אבל זה מה שיצא. אז הנה, זה, אתה מרגיש מתוך תחושה, אמנם, כמו שהשיר הראשון היה מוזמן על ידי אברום בורג, השיר השני מוזמן על ידי דנה, אבל זה נותן לי איזו הרגשה, וכך גם, אם אנחנו כבר מזכירים, לפני שבועיים עשיתי, אפילו התקנתי עוד שני שירים. כן. לפני כשבועיים היה כנס גדול מאוד בהנגר 11 בנמל, לכבוד עמותת, ל-40 שנה לעמותת ערן, עזרה רפואית נפשית, הטלפונים, העזרה לאנשים במצוקה. אני וכל האומנים התנדבנו התנדבות מלאה, עשינו שם ערב גדול, והכל הלו גם מדובר שם בטלפונים. אז אמרתי, רגע אחד, טלפון, ניקח כמה שירי, יש כמובן מהטלפון וכדומה, אבל יש לי את השיר, חוץ מזה, הכל בסדר, שגם הוא מצרפתית על המרכיז שמצלצל לז'קלין המשרתת. הוא נמצא מחוץ לארמון ושואל מה קרה, והיא מספרת לו שלשלת של אסונות שהיו בארמון. ואז אמרתי, רגע, בואו ניקח את זה. יש לי שני שחקנים נדרים כמו רמה מסינגר ודרור קרן, ונכתוב היום את הנוסח, היום המרכיז מצלצל אל ז'קלין החמודונת. אבל המרכיז הוא מאוד דומה לי, מהבחינה הזאת, שאין לו טלפון נייד, שהוא לא יודע לסמס, שהוא גם לא כל כך מתמצא באימייל, ויש לו רק הסימונים, ואיך היום הוא מצלצל, והיא כמובן מלגלגת עליו, ופה אולי ברשותכם אני אקרא לך, רגע, ותראה באמת את השיר, אני אקרא אותו מהר, אבל הוא ממש כתוב לפי אותו הקצב, הם עשו אותו שם, זה היה מקסים, היו 2,500 איש באולם שהריעו באמת לאקטואליות שנולדה עכשיו. הלו הלו, ז'קלין החמודונת, קצת מתנצל ומהסס. היא, במקום שוב לצלצל לי טלפונית, פשוט יכולת לסמס. אין לי מושג איך מסמסים ומה זה. הגיע הזמן שכבר תלמד. או ברצון הייתי מסמס לך, רק אין לי טלפון נייד. יכולת סתם לשלוח מייל, רק מה זה מייל לזזל? מרכיז יקר, יש אייפון, בגילי כבר אין ראש לשום דבר חדש. עד כאן זה אוטוביוגרפי לחלוטין. הנכדים שלי יודעים. אם אין לך נייד, אז איך צלצלת? אל תשאלי איזה אסון. יש לי בכיס המון הסימונים, רק פה לא שמו על הסימון. הייתי כבר נואש, אז מה עשית? פתאום קרה לי נס קטן, ניגשה אישה ו
הטלפון הושיטה, מי זאת הייתה? מתנדבת של ערן. אז מה חדש שם בארמון? כשתחזור מר פנטלון לא תזהה את הארמון. על הדשאים והשבילים יש מאהל של אוהלים. אך זוהי אדמה פרטית, המחאה החברתית. כאן בארמון יוכלו לגור המון זוגות חסרי דיור. זה ארמוני, אך הוא הוקם בעצם על חשבון העם. זאת ירושה מן ההורים, אז תקבל שני חדרים. יהיה לך איפה לגור וכל השאר של הציבור. אך חוץ מזה מרכיז הכל בסדר. כן, חוץ מזה אין שום חדש. וזה עוד ממשיך, אולי עוד רק בית אחד. הוא כמובן מבוהל, אומר, לא, ז'קלין, כולי רועד מפחד, רופא לשלוח מוכרחים. הייתי ברצון רופא שולח. רק יש שביטה של מתמחים. אז בואי את לכאן, קדימה, זוזי, קחי אוטובוס, אוי החיים קשים. היום מרכיז בכל האוטובוסים, כבר אין ספסל בשביל נשים. אז זה רק מחצית הפזמון. עכשיו, בכיף, אתה יודע, וזה גם מותר לי, אף אחד לא יתבע אותי שאני לקחתי את הפזמון שלו בלי רשות, אני כתבתי, מותר לי. זה מקסים, אבל במעבר חד, כפי שאומרים, אנחנו מדברים על דברים מצחיקים, אני רוצה שנשמע שיר אקטואליה שלך, שהוא פחות מצחיק, גם הוא שיר מוזמן, קודם נשמע אותו, ואחר כך נשמע את הסיפור שלו. בצלם אדם. בצלם אלוהים ברא אותו וכל בני האדם ברואים בצלם אלוהים כל בני האדם כל בני האדם ברואים בצלם אלוהים כי כל בני האדם ברואים בצלם אלוהים בצלם אדם אין בנו כוח שלא לאבד את הצלם צלם אדם אין בנו כוח דווקא בימים האלה שלא לאבד את הצלם צלם אדם אדם רואים בצלם אלוהים בצלם
הצלם, צלם אדם. שלא לאבד את הצלם, שלא ללכת בתלם המוכתב בדם. דווקא בימים האלה, דווקא בימים האלה, יש לנו כוח שלא לאבד את הצלם, צלם אדם. כן, דווקא בימים האלה, אז דן, אני מבין שזה בעצם סוג של נס שאנחנו מצליחים לשמוע את השיר הזה. זה סוג של נס, אבל גם אני רוצה לומר לך, כיוון שהתוכנית, הכותרת שלה היא תודה, אני חושב שלא רק אני, מחברי השיר, אלא גם גלי צהל, חייב לך תודה גדולה. מדוע? לפני כמה חודשים, יעקב אגמון ריין אותי כאן באולפן הזה. שאלות אישיות, עשינו את זה פעם ב-73, וחזרנו לזה עכשיו קצת אחרת כרגע, ושם סיפרתי קצת על השיר, וגם אמרתי שבסופו של דבר השיר הזה יצא על ידי, כלומר הוקלט על ידי צהל, קצין חינוך ראשי של צהל, בתקליטי שדרים, והגיע לגלי צהל וכדומה, ואז מישהו מקציני החינוך מאוד לא אהב את השיר, וכינסו את כל התקליטים כולם, עם פטיש, וניצצו אותם, במקום שמנצצים תקליטים, ניצצו את כולם, ונותרו רק שניים, בזכות קצינת חינוך מאוד אמיצה של הנחל, מיכל ויינברג, ביתו של שייקה ויינברג, מייסד בית התפוצות, והיא לקחה את שני, והיא כתבה לי, הצלתי מן האש, מן הפתי, שני תקליטים אחרונים, אחד לך ואחד לי, וכך באמת השיר ניצל, אבל מסתבר גם, שלימים בטלוויזיה, אפילו היה, הייתה כבר הקלטה עם הלהקה, אז הייתה להקת פיקוד מרכז, וזה השיר בא... מוזמן על ידי עמרה מצנה. לא, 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 דווקא, לא? זה היה, לא, זה שיר שעמרה מצנה ביקש, הסיפור הוא קטן, ותרף תראה גם למה גלי צהל, חייב לך תודה גדולה. מה שקרה הוא באמת זה כך, היה האינטיפאדה הראשונה, ימי שבירת העצמות וכל הדברים שהיו שם, ראש השנה של אותה שנה, ואני מתבקש על ידי הטלוויזיה, ערוץ אחד, התוכנית המרכזית בראש השנה, להכין תוכנית, קראנו לזה גלגל המזלות לראש השנה, השתתפו בה מתי כספי וסשה ארגו ודני ליטני ושימון ישראלי ואלי גורשטיין, המון המון אומנים. ואז הכנו רפי ואני כל מיני שירים, ואחד השירים אז באמת היה באותם ימים, היה השיר הזה בנוסח We Are The World. כולם עמדו במעגל ושרו, יש עדיין קלטת מדהימה, וידאו של השיר הזה, הוא גם אפשר, מי שרוצה לשמוע אותו, היום אפשר לשמוע אותו ביוטיוב, אומני ישראל, השיר שנאסר לפרסום, זה מופיע שם. מכל מקום, השיר הזה שודר באותו לילה, למוחרת היה צריך שידור חוזר, כבר לא היה שידור חוזר, מאז אני גם מעולם לא הוזמנתי להנחות תוכנית נוספת, אנחנו מדברים על אינטיפאדה הראשונה, אבל פתאום אני מקבל טלפון, זה לא הייתה דנה אינטרנשיונל, אז עוד לא צלצלה. שלום, דן מדבר, עמרה מצנה. עמרה מצנה היה מפקד פיקוד המרכז. עכשיו הוא אומר, שמעתי במקרה את השיר הזה הערב הבית עם אשתי, אני מבקש ממך רשות לקחת את השיר הזה, לתת אותו ללהקה הצבאית, להקת פיקוד המרכז, שהם ישירו, אני מאוד חשוב לי שהחיילים ישמעו את השיר. עכשיו, צריך לזכור שפיקוד מרכז, אחד אלוף לפניו, לא ירשה לשדר את שיר השלום, ששר הלהקה כן. הצבאית. פתאום הוא, והפיקוד שלו היה קשור בהרבה מאוד מקרים, שהשיר הזה היה בהחלט רלוונטי בהם. ואז הוא ביקש, ואמרתי, בבקשה, בכבוד, ורפי ואני נתנו לו את השיר, הלהקה שרה, הלהקה הכינה אותו, בימה אותו, וגם הקליטה, ואז כאמור, זה הגיע, ומישהו ברגע האחרון החליט, שאסור לצהל, לחנך את החיילים, היום, לשמור על צלם אדם, לשמור על צלם אדם, וכל בני אדם שווים, אלו לא יעלה על הדעת. מכל מקום, כל הסיפור הזה סיפרתי בהרחבה אצל ינקה לאגמון בתוכנית כאן באולפן, ואז עמדה התוכנית להיגמר, כפי שעוד מעט יקרה גם לנו כאן, ואז ינקה לאמר, עכשיו בואו נשמע, ניצצו, יש לנו עותק, בואו נשמע את השיר, ובזה נגמרה התוכנית. החיילת הנחמדה, המפיקה של התוכנית, משום מטעתה, ולא שמה את השיר. והמון אנשים הצלצלו, אתה רואה הצנזורה נמשכת, עדיין גלי צהל אוסר את השיר, אז מה שאתה עשית עכשיו, מזכה את גלי צהל לחלוטין. אנחנו חמושים בנועם פלג, המפיקה האלוהית של גלי צהל, אצלה לא קוראים דברים כאלה. תגיד, אני רוצה שוב לעשות מעבר חד, זה בגלל שאתה כל כך ססגוני. יום האם בשבוע הבא, יש לך בתור אבא פמיניסט וסבא פמיניסט משהו ליום האם? כן, בהחלט. יום האם, קודם כל, סיפור קטן. כולם חושבים שיום האם נולד בתחילת שנות ה-50 בחיפה. אבא חושי, אז בחנוכה, חידש את מושג יום האם. האמת היא שזה לא כך. סבתא שלי הטובה, מלובלין, ברכה קצנלנבוגן, היא הייתה עסקנית ציונית, ואני מצאתי אצלה אחר כך, בין הניירות שהשאירה, תעודה של הקרן הקיימת,
של עץ ליום האם בפולין ב-1936, כשהייתי בן שנה. זאת אומרת, זה כבר היה לפחות בין היהודים הפולנים והקרן הקיימת, זה כבר היה קיים. אבל נכון שהבחושי בחיפה זה נוצר. שנתיים אחרי זה, אני אז בן 14-15, כבר עיתונאי בתשלום בהארץ שלנו, תלמיד שישית, הארץ שלנו אימץ את הרעיון, והתחיל כל שנה לפרסם את יום האם. אני גם תרגמתי לאותם גיליונות ראשונים כמה סיפורים ושירים, אפילו ערכתי חיבור, היה מדור ילדים כותבים, חיבור שהגיע מירושלים, מילד בן 12, זה היה יום האם השני, הוא אומר, היום יום האם, בכל הבתים, האורות נוצצים, הילדים מושיטים את המתנות לאמא, רק אני לא יכול לעשות את זה וכדומה, היה חתום עליו, עמוס קלאוזנר בן 12 מירושלים, הלו עמוס עוז. הוא לא מזכיר את זה בסיפור על אהבה וחושך משום מה, אבל זה החיבור הראשון, ואני ערכתי אותו למדור הזה. אבל באותו מדור היה גם 10 הדיברות ליום האם, שאומרים לילדים מה לעשות, לקום בבוקר וכדומה. ואז אני כתבתי, נזכרתי בסיפור שאני, כשאני הגעתי לבר מצווה, אז היו מחלקים ספרים עדיין. והספרים, כמעט כולם היו אותו הספר, או מורשת גבורה על הגיבורי ישראל, או מבחר הסיפור העולמי, ושם הייתה הומוריסטה נהדרת של הומוריסט קנדי, בשם סטיבן ליקוק. והיא נקראת, איך הגגנו את יום האם? זה בכלל לפני שהגיע יום האם לארץ. קראתי את הסיפור הזה, הוא נחרט בזיכרוני, ולימים, כשעשיתי בטלוויזיה תוכנית שלמה שכולה מוקדשת ליום האם, טוב לגדול, השתתפו בה שמולי קראוס וג'וזי והדודאים, וציפי שביט ושלמה ארצי וחווה אלברשטיין, אז אני כתבתי, וירון גרשובסקי שהיה המנהל המוזיקלי שלנו, אחר כך הוא הלך לנהל זה להקה אלמונית בשם מנהדן טרנספר, אבל הוא התחיל אצלנו, ואז אני כתבתי את השיר הזה שכולם שרו. לצערי יש לי רק הקלטה מהטלוויזיה, והיא לא תהיה כל כך טובה ברדיו, והיות הזה עוסק בתודה גם, והיות הזה אנחנו ממש היום, כי הארץ שלנו העביר את זה לטו בשבט, ואוטוטוט אנחנו ביום האם. אני יכול לקרוא אותו עכשיו, אני אקרא אותו במהירות. אני רק אשמח ואתכבד מתנה מגלי צהל לכל האימהות. והוא ממש מדבר גם על יום האם וגם על תודה. כל שנה בערב שלפני יום האם, אנחנו מחליטים לקום משכם, ובשקט בשקט על קצות האצבעות, לסדר את החדר ואת המיטות, לערוך במטבח את השולחן, וכשהכל יהיה מוכן להעיר את אמא הישנה, להגיש לה פרח ומתנה, לנשק לה בחום ולומר לה כך, אמא, היום הוא היום שלך. היום לא נריב, במיוחד לכבודך. היום נעשה הכל במקומך, שלא תצטרכי היום לעבוד, שתוכלי לנוח ולבלות, ונצא כולנו לפיקניק איתך, כי היום אמא הוא היום שלך, וכאן הפזמון החוזר, כי היום לא סתם יום ברגיל, זה בטוח. היום מגיע לאמא לנוח. היום יום האם. גם בערב שלפני יום האם פשוט לא יכולנו להירדם, אך ידענו עלינו לשכב מוקדם שנוכל לקום לפני כולם. אבא כיוון שעון מעורר, המתנה מוכנה, מה? לא נספר. כל מה שהבטחנו מחר נקיים, נבטיח את אמא לכבוד יום האם, כי מחר לא סתם יום רגיל, זה בטוח, מחר תוכל אמא לנוח, מחר יום האם. קמנו ב6:30 לפני שצלצל השעון. קמנו בשקט שאמא תוכל להמשיך לישון. לבד נסדר את החדר, לבד נתרחס, נתלבש. 6:30, מי שם זאת אמא? היא קמה הבוקר ב6. כן, אמא השכימה אותנו, הקדימה, וקמה הבוקר ב6. הופתענו כל כך ששכחנו את הפרח ואת הנשיקות, המתנה, איפה אותה הנחנו? מה הייתה, לא נוכל לגלות. כן, הופתענו כל כך ששכחנו מה רצינו בכלל להגיד, אבל אמא זכרה ולכולה נהכינה תלבושת מאוד חגיגית, כי היום לא סתם יום האם, זה בטוח, היום מגיע לאמא לנוח. אז אמא מיד את כולנו הלבישה לפי התור. לזה גייצה מכנסיים, לזה התאפרה כפתור, סרקה את ראשנו בשקט ולשתי הבנות התורמות קלה צמות, זה לא קל לקלוע 4 צמות. היום לא סתם יום רגיל, זה בטוח. עודי את שתיהן בסרקת, ערכנו את השולחן. חבל שנפלה צלחת, היא נקטה כל רסיס כמובן. חביתה הכנו לאמא, חביתה שהצליחה כמעט, נשרפה קצת, אז אמא בשקט גרדה ונקטה את המחוות. אמרנו נצא לפיקניק. שם לאכול מוכרחים, אז אמא עמדה והכינה סלט או קציצות או כריכים, מזון לכולנו בשפע, אוכל מזין, טרי ומזין, וגם מיץ תפוזים, סחתי חצי ארגז תפוזים, כי היום לא יום רגיל. סוף סוף למכונית נכנסנו, היה שם צפוף נורא, כי לקחנו איתנו את חושך, כלבת הזאב השחורה, אז אמא אמרה בשקט, אני עייפה ילדה, יש לי מה לעשות בבית, תבלו יפה בלעדיי, כן היום לא סתם יום רגיל, זה בטוח, היום מגיע לאמא לנוח, היום יום האם. אכלנו המון בפיקניק, חיסלנו את כל המיצים, חזרנו בערב הביתה עייפים אבל גם מרוצים. אמא חיכתה בדלת, הבית נקי וחם, עשתה לכולנו אמבטיה, היינו שחורים כמו פחם. אחרי שאותנו הלבישה, ישבנו סביב לשולחן, והיא לכולנו הגישה ארוחה, חגיגית כמובן, הייתה ארוחה נהדרת. זללנו כמו עדר פילים, אמא הייתה מאושרת ושעה
רחצה את הכלים, עכשיו אנחנו מגיעים לתודה, וכשאת הכלים נגבה היא, אל מיטותינו נגשה, ואז בדמעות בעיניים, תודה ילדים לחשה. תודה על הכל, כך אמרה היא, על היום הנפלא המוצלח, הרגשנו כולנו שאמא את היום היפה לא תשכח. עוד שנה, בדיוק, כשיגיע יום האם, הוא חוזר כל שנה, שוב בבוקר נשכים ונפתיע את אמא כשהיא ישנה, שוב לבד נסדר את החדר, שוב נכין חביתה גדולה, שוב ניקח את אמא לפיקניק, כי הרי זה היום שלה, נאמר לה בכל שקט ובטוח, היום תוכלי אמא לנוח, היום יום האם. אוי ואבוי לכם מאזינים, אם אתם לוקחים מדן שיעור. לסיום, דן, אני רוצה שנתייחס למשורר שאהוב עליך מאוד מאוד מאוד, והוא גם נדלן מצוין בתל אביב, עמנואל הרומי. אין חנייה שם. החרמן הגדול ביותר של השפה העברית. ואתה גם למדת אותו באוניברסיטה, וגם עיבדת את שיריו. אני בעצם, הלימודים באוניברסיטה של שירת המקמה ושירת החשק, שהסתירו את זה מאיתנו בבית הספר, זה היה התרמית הגדולה ביותר. הלוא אם היו מלמדים אותו בתיכון, היינו כולנו יודעים בעל פה את עמנואל הרומי ודומיו. אבל הסתירו אותו והסתירו דברים רבים אחרים. פתאום אני מגיע לאוניברסיטה, לפרופסור חיים שירמן, ואומרים לי מקמה וזה, אמרתי, בטח משעמם כמו השירים שלמדנו בתיכון. ופתאום אני נדהם מול האיש הזה שלדעתי הוא באמת היה המצחיקן והווירטואוז הגדול ביותר בלשון העברית. גדול השובבים גם. גדול השובבים, עוד אחריו יש כמובן אלתרמן ושלונסקי ואחרים, אבל כמוהו לא היה. ואני אמרתי תמיד, אם אני אגיע לאיבודד אולי במבצע הישרדות, אם יקחו אותי לתוכנית, אז אני לא אקח את התנך ולא את המדרש, אני אקח את עמנואל הרומי. הוא באמת היה שובב בלתי רגיל. הוא חי באיטליה בתחילת המאה ה-14, התקופה של דנטה, הוא אפילו הכיר את דנטה. קצת לפני בוקאצ'ו דה קמרון, והיה כל הרוח של הרנסנס האיטלקי, שטוף השמש, הזימה, החשק, המתירנות. הוא כתב מקמה נהדרת שנקראת מחברת החשק, איך הוא וחברו מתערבים, אם הוא אמר, אני אין אישה שאני לא יכול לפתות, אז החמר אומר, בבקשה, עוברת להקה של נזירות, צעירות, ואז החבר בסופם הולכת מזירה צעירה בת 16, החבר אומר, אנו הנה, זה זאת. עכשיו האתגר. כמו אגב במחזמר ברנשים וחתיכות, אחרי זה גנבו, אולי גנבו את הרעיון, אולי לא. והנה הוא באמת רואה אותה, והוא מתחיל לשלוח לה מכתבים. כולם בעברית תנכית מלאה פתגמי שהיא כמובן מכירה, נזירה במנזר בת 16, העברית היא מילדות ב-DNA שלה. והוא כותב לה מכתבי פיתוי איומים, בנוסח של קרפה דיאם, למי את שומרת את זה? תפסי את היום, נצלי את הרגע. היא כמובן בהתחלה, בשום פנים, נותנת סתירה לילד הזה שהביא לה השליח, והוא שלח לה עוד מכתב, והיא עוד פעם, מי אתה חושב שאני? אני זירה, אני חושבת רק עליו שם, עליהם בעצם, למעלה גם האל וגם בנו וכדומה, וכל העניין כולו הולך שרשרת מדהימה, של, גם היא כותבת אגב בעברית מדהימה, עם פסוקים כולה, זה באמת, בווירטואוזיות נזירה מדהימה, אבל זה באמת אחת היצירות הכי יפות ומצחיקות ווירטואוזיות בלשון העברית, ואני אחר כך כתבתי גם מחזה שלם, מחזה מחברות החשק, ואחר כך בטלוויזיה גם, זה היה בימים שעוד הרשו, היו שלוש תוכניות טרילוגיה של ארוגות החשק, שבהם גם הראשון היה חשוק ונשוק, כי מחר נזקין. אז אם אתה רוצה, עכשיו, מה שנהדר, גם אצלו וגם אצל מחברי המקמות האחרים, הם הלא כולם ידעו עברית, כל אחד היה עמוס חכם חתן התנך, הם ידעו הכל בעל פה וגם את המדרשים, אבל העברית מדוברת לא הייתה מדוברת בפיהם, כי רק הם התפללו וידעו, אני מעריך שדיברו בשפות איטלקית או בשפות אחרות, ואז באמת הוא, אז הם עשו פשוט מעשה פסיפס, תשבץ, מעשה מוזאיקה. הם לקחו חצי פסוק מפה וחצי פסוק מפה ושתי מילים מפה ופה, הכל מהתנך, וגם היה להם צידוק, הם אמרו, אם יבואו רבנים שמרנים, זה אמנם היה ימי הביניים, והיו, הלוואי שהיום היינו בימים האלה מבחינת ימי הביניים של הרבנים, אבל היו גם, אולי גם כמה רבנים שמרנים, ואז הם אמרו, אם הם יגידו, איך אתם נותנים דבר כזה לנוער, נגיד, מה זאת אומרת, זה חינוכי, הילדים יקראו את זה, אז נכון שהתוכן קצת גס, אבל מתוך שלא לשמה, הם יבואו לשמה, יקראו, ילמדו תנך, ילמדו פסוקים, זה היה כאילו התירוץ. שלוש שורות קטנטנות, והנה כאן אומר, כשמו השר, הוא יוצא עם השר, ו... עמנואל שלח לה את השיר הראשון שמפאר את נעימותה, את יופיה. כשמו השר השירה נפלא, נפלא, התפלא על נעימותה, ויאמר, לא ראיתי כתבניתה. אם תחפוץ לראות היעלה, הנערה הצעירה, כולנה לא היו צביעות, אופרות ועלמות, ותפארתה, הנה היא יוצאת יום יום ועולה על בית תפילתה, השכם בבוקר ושם תראה זוהר יפעתה. כשום איזו, כותב עמנואל, התנחמתי, ואשמורות קידמתי, גמור כמו הילדים ביום ההם, קמו מאוד מוקדם, ישבתי פתח השער וכדומה, וערה, תבוא
היפה והראינה, ועשה את עיניי וראה את המראה היקרה, והנה חברת גבירות ובתוכם נערה, יפה כלבנה וכחמה ברה, ויפגעו בנו מלאכי אורה, ויש אהבתה בלבבות בערה, ויקרא שם המקום ההוא תבערה, שזה כמקום בתנך, שכמובן הייתה בו בערה גדולה, כי בערה בנו אש חשקה, ולאור יפעתה קראתי השמש דקה, ואומר ליבי בוער ואיני ידמע, ברוך המייסד וכדומה וכדומה, הוא כותב לה. הסיפור נגמר אגב בצורה מאוד עצובה, למרבה הפלא, וזה יכול להיות שיש בזה משהו אוטוביוגרפי, כי הוא כותב לה והיא כותבת לו, והוא כותב לה והוא כותב לה, והוא מנסה לשכנע אותה, הוא אומר, את לא יודע, את לא מכירה אותי, תכירי, תראי מה את מפסידה, מה את מפסידה. בסופו של דבר היא אומרת, אתה יודע מה, אוקיי, הערב אני משאירה את הפשפש של המנזר פתוח, תבוא, תיכנס וכדומה. עכשיו, אחרי כל זה היה מנצל את ההזדמנות. מה עושה גבר יהודי, ישראלי אמיתי? מספר לחבר'ה, רץ מספר לחבר'ה. הוא אומר, זאת נזירה זונה, תראו מה שהיא כתבה לי כאן. והוא מבייש אותה לפני כולם, אומר, עם כל ה... היא כתבה שהיא מאמינה בו, מאמינה בו, שומרת את פדוליה וכדומה. ואז עמנואל פתאום מסיים בטון טרגי, כי הוא אומר, ואז כעבור כמה זמן נודע לי שהיא חלתה והיא מתה. ובגלל זה הוא אומר, הייתי נאלץ לעזוב את... כמה שהוא היה עמנואל הרומי מרומא, איזה 30 שנה הוא נאלץ להיות בגלות. לא? כן, הוא עבר כן. לגלות לפירנצה, למקומות אחרים, לפירוג'ה וזה, והוא לא חזר לרומא, והוא מסביר, אני לא יודעת כמה זה נכון, או זה חלק מהסיפור, שזה בגלל המקרה הזה, עמנואל הרומי לא חי ברומא, היה גולה פוליטי, אבל הסיפור עצמו פשוט, מלבד הסוף העצוב באמת שלו, הוא פשוט נהדר ונפלא, ואפשר לראות... הוא קופסת מרגליות. כן, מה שאפשר לעשות בעברית, הלוואי. אז תשמע, דן, אני לא רוצה לחתום כמובן בנימה טרגית, ולכן אני רוצה לסיום שנשמע את שירך מי אוהב מילים גסות, בביצועו של יוסי בנאי, האהוב והיקר שחסר לכולנו. נכון, בדיוק עכשיו הכל... לפני שאנחנו נפרדים, אני אגיד... א' לך תודה, על 22 תוכניות. רק תיקונון קטן שלא יאשים אותי, השיר הוא כמובן של דוד ברסנס, הוא תרגום של ברסנס, ועשינו אותו בכיף. אבל לפעמים התרגום עולה על המקור. אני מאוד מאוד מודה לך, דן, לנו יש עוד שעה, אבל עוד לפני השעה הזאת אני מודה גם לצליל ברגמן על הביצוע הטכני, לנועם פלג מפיקת העל, ליורם רותם שעוזר לי בבחירת השירים, ולכם על זה שאתם ערים. מי אוהב מילים גסות? אריסה, שנאתי כל מילה גסה, ולא הוצאתי כלל מפי, גם מילה כמו פי, פי. אך היום כדי להתבסס, אני מוכרח להתגסס, כי בלי לכלוך ובלי חוצפה, אין שום קופה. בלי גסויות, קשה לחיות, מילה גסה, זו פרנסה. בכל יום אלף בביטוי אני נשבע בלב גלוי שלא אומר עוד על במה מילה גסה כמו תחת אך כשאני פתאום חושב על כל זמר שמת רעב תכף אוסיף לחרוזים קצת אקוזים בלי גסויות קשה לחיות מילה גסה זו פרנסה אם פתאום אתחיל לשיר סתם על פרחים שדה וניר תכף אדום ומעוצבן קופץ אמרגן די די הוא אומר אם מוכרחים שוב לזמר פה על פרחים שיר על פרחי רחוב בלונדל מול הבורדל בלי גסויות קשה לחיות מילה גסה זו פרנסה כן, לו ישמעתי רק שירה על אהבה זכת הורה מזמן יכולתי לענוד עוד יגיון הכבוד אך הבוס אומר אהבה חבל, זה לא מושך היום קהל ואם אהבה אז רק כזאת בין שתי זונות בלי גסויות קשה לחיות מילה גסה זו פרנסה האנשים המהוגנים בכל לב מאמינים כי אשלח בבוא היום ישר לגיהינום אך הוא שברא את הבריות הוא לא נבהל מגסויות הוא כך יאמר לי ידידי שב על ידי מגסויות קשה לחיות מילה גסה זו פרנסה